לרפואת יעקב בן רחל, שהשם ישלח לו רפואה שלמה ברמה חברה ושסה גידה, וכן מיכאל בן מרים, קדוש ברוך הוא גם כן ישלח לו רפואה שלמה ויהיה בריא ושלם, אמן ואמן. שבת נקרא כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו. אומר המדרש, פרשת כי תצא, למדנו דבר גדול. מה? עשית מצווה אחת, מזמן לך הקדוש ברוך הוא עוד מצווה. איך כתוב? מצווה גוררת מצווה. ולאידך גיסה, עשית עבירה אחת, העבירה מעצמה גוררת לך עבירה אחרת, והעבירה גוררת עבירה. איפה ראינו מצווה גוררת מצווה? אז בפרשה כתוב, כי יקרא כאן ציפור לפניך. אדם הולך בדרך, רואה על העץ יונה שהיא דוגרת על הביצים. בא בלילה, בדרך כלל ביום מי נמצא? היון. בלילה היונה נמצאת. לוקח את היונה, משלח אותה, מגביע את הביצים, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. למה? למען ייטב לך וארכת ימים. קיימת מצוות שילוח הקן, וסמיך להם. מיד אחרי זה מה כתוב? כי תבנה בית חדש. בנית בית חדש, מגלגלים לידך איזה מצווה? המצווה של המעקה. עשית מצוות מעקה, אתה זוכה לשדה, לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. כרמך לא תזרע כלאיים. נזהרת בשתי הדברים האלה, אתה זוכה גם כן למה? לא תלבש שעטנז, גדילים תעשה לך על ארבע כפות כסותיך. וסמיך לה, כי ייקח היא שישה חדשה. מצווה גוררת מצווה. ולעומת זה, עבירה גוררת עבירה, וראית בשביה אשת יפה תואר, חשקת בה, לקחת לך לאישה, סופך שמה? אתה עתיד לסנוע אותך, אתה עתיד לסנוע אותה, וסופך גם כן להוליד ממנה בן סורר ומורה, והקטע האחרון, יחיה באיש חטא משפט מוות ואומת, ותלית אותו על העץ. מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. אבל באמת צריכים להבין, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית בשביה אשת יפה תואר. זה אויבת שלך בכלל. אתה חושק בה, לוקח אותה לאישה, מעלה אותה לטנק שלך, מביא אותה לירושלים. איך יש מציאות כזו בכלל? הרי סוף פרשה הקודמת ראינו עם ישראל לפני שיוצאים למלחמה עומדים כל החיילים במסדר, ואז נשים לב איך כותבת לנו התורה. אחרי שעומדים כל החיילים במסדר, וניגש הכהן ודיבר אל העם ואמר עליהם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל תיראו, אל ירח לבבכם, אל תיראו ואל תחפזו ואל תארצו מפניהם. למה? כי אדוני אלוהיכם, ההולך עמכם להילחם לכם, עם אויביכם להושיע אתכם. תלכו בשם השם, בשם השם נעשה ונצליח. ואז כותבת התורה, ודיברו השוטרים אל העם לאמור, מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו, מה יעשה? ילך וישוב לביתו. למה? פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחנכנו. שומעים את זה קבוצה גדולה של חיילים, קנו דירות, חוזרים, עוד לא נכנסו לבית. ממשיך השוטר ואומר, ומי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, מה יעשה? ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחללנו. ומי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, גם כן מה? ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יקחנה. ויספו השוטרים לדבר אל העם, מי האיש הירא ורך הלבב. אז יודעים מה זה הירא ורך הלבב? מחלוקת, כפי שמביא רש"י. הירא ורך הלבב, יש אומרים, ירא ממה? מקולות המלחמה. לא יכול לשמוע פגזים, לא יכול לראות חיצים, לא יכול לשמוע את כל הרעש שיש במלחמה, את כל ההמולה. ילך וישוב לביתו. אבל פירוש שני, מי האיש הירא ורך הלבב ממה? מעבירות שבידו. ילך וישוב לביתו. איזה עבירות? גזל, חמאס, נאף, איזה עבירות עשה? סך בין תפילה של יד לתפילה של ראש, דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, חוזר עליה מאורחי המלחמה. סך בין השתבח ליוצר, חוזר עליה מאורחי המלחמה. אצלנו זה המצוות שלנו כבר, לא? אם זה העבירה שלו הכי גדולה, לא לדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אז האדם הזה הוא צדיק גמור, נכון? הוא צדיק גמור.
דיברת בין תפילין שיד לתפילין של ראש, תחזור בחזרה לבית. למה? ולא ימס את לבב יחב כלבבו, לא הערות ממית אלא החטא ממית. בזמנו של דוד המלך היו יוצאים למלחמה כמה? 1,000 איש, היו חוזרים 1,000 איש, ולא נפקד ממנו איש. לא הערות ממית אלא החטא ממית. מי האיש הירא ורך הלבב מעבירות שבידו, ילך וישוב לביתו. אל תצא למלחמה, למה? בגללך הקרב עלול להכריע אותו לא לצד החיובי, לצד השלילי. בדרך אגב, אחד מגדולי האדמו"רים, הוא שאל שאלה יפה. הוא אומר ככה, מי האיש הירא ורך הלבב? מה זה הירא ורך הלבב? מעבירות שבידו, נכון? זאת אומרת, הוא עושה את העבירות האלה, או הוא ירא מהעבירות האלה? הירא ורך הלבב, הוא ירא מהעבירות. כמו שאתה אומר, יש אדם ירא שמיים. מה זה ירא שמיים? מפחד מהשמיים, לא עושה עבירות. מי האיש הירא ורך הלבב מהעבירות שבידו? פירוש הדבר שהוא לא עושה את העבירות. אם הוא לא עושה את העבירות, למה הוא לא יצא לקרב? שיצא למלחמה. ואז הוא כותב לנו פשט מחודש בפסוק. הוא כותב ככה, מי האיש הירא ורך הלבב, זאת אומרת שהוא ירא מהעבירות שבידו, הוא ירא לעשות העבירות, ילך, לאיפה ילך? ילך למלחמה וישוב לביתו. התורה מבטיחה לו שהוא הולך למלחמה והוא חוזר גם כן בריא ושלם. למה? כי לא הערוד ממית אלא החטא ממית. אבל זה כמובן דרוש וקבל שכר. הפשט הפשוט, מי האיש הירא ורך הלבב, שיש לו עבירות בידו, ילך וישוב לביתו. אתה אל תצא עם כל החיילים למלחמה. יוצא שמי באמת הנבחרת? מי הקבוצה שהיו יוצאים לקרב? צדיקים הגמורים, לא? שהעבירות שלו אפילו הוא לא מדבר בין תפילין שיד לתפילין של ראש. אז היו יוצאים לך נבחרת של מקובלים, נבחרת של צדיקים, עידית שבעידית. פסוק אחרי זה, וראית בשביה מה? אשת יפה תואר, חשקת בה, לקחת לך לאישה. אלה הצדיקים האלה לא מרימים את העיניים שלהם מחוץ לארבע עמוד שלהם. איך פתאום הוא רואה בשביה איזה פלסטינית אחת, רואה איזה אישה גויה, חושק בה, רוצה לקחת אותה איתו ביחד לארץ ישראל, לירושלים, איך יכול להיות? אומרים המפרשים, כל זמן שאדם נמצא בחממה שלו, כל זמן שאדם נמצא בתוך הארבע עמוד שלו, אז הסדר יום שלו כרגיל. הוא נמצא במשפחה, נמצא בבית המדרש, נמצא בבית כנסת, עם החברה שלו. הסדר יום, איך שלא יהיה, מתנהל כרגיל. מתי הסדר יום שלו עלול להשתבש? כי תצא. יצאת מהישיבה, יצאת מהבית כנסת, יצאת מהמסגרות. יצאת מהמסגרות שלך, פה מתחיל הפיתויים, מתחילים הניסיונות. וראית בשביה אשת יפה תואר, פתאום הוא חושק בה ורוצה אותה, רוצה להתחתן איתה. תראו איך כתוב בפסוק בפרשת משפטים, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. אסור לך לאכול בשר טרפה. איפה? בשדה. בבית מותר לי לאכול בשר טרפה? גם אסור. למה התורה לא כותבת לי ובשר טרפה לא תאכל? ובשר בשדה טרפה לא תאכל. למה רק בשדה? בבית אין לאדם ניסיונות. יש לו את הקצב שלו, את האיטליז שלו, הכל סמוך. יום חמישי הולך קונה לשבת ולכל השבוע אותם מכשירים, אותו הכל. מתי מתחיל הניסיונות לאדם? כשהוא בשדה, הולך לנופש, מחפש איזה מקום לקנות אוכל. בסדר, פה ההכשר טוב, פה ההכשר לא טוב, פה מתחיל הניסיונות. אולי כשר, אולי לא כשר. באה התורה ואומרת, כשאתה בבית אתה אוכל הכל כשר ומעודר, זה פשוט. צריכים להזהיר, לא שאתה נמצא בתוך הבית, צריך להזהיר איפה? בשדה, כשאתה יוצא, שם מתחיל הניסיונות. וראית בשביה אשת יפה תואר, חשקת בה, לקחת לך לאישה, אומר רש"י, לא דיברה התורה אלא כנגד מה? אלא כנגד יצר הרע. אם לא נתיר לו לקחת אותה ביתר, איך הוא ייקח אותה? ייקח אותה באיסור, אז מותר לך לקחת את האשת יפה התואר הזה. אני לא מבין, מה זה לא דיברה התורה אלא כנגד יצר הרע? כל העבירות שהאדם עושה, איך הם? ביצר הטוב. אדם אוכל דבר שהוא אסור, זה ביצר הרע. אדם רואה ראייה אסורה, זה ביצר הרע. אדם שומע משהו שלא צריך לשמוע, זה ביצר הרע. לא דיברה התורה אלא כנגד יצר הרע. מה מיוחד שיש באשת יפה תואר שזה בא לו מיצר הרע? כל העוונות באים לאדם מיצר הרע. אומרים המפרשים, הגמרא במסכת יבמות דף סמך ג' עמוד ב', הגמרא כותבת בשבח של נשות ישראל,
מה השבח שלהם? לפחות שני דברים טובים יש להם, חוץ מהדברים הרבים שיש להם, אבל לפחות שתי דברים שהתורה מצביעה עליהם, הגמרא מצביעה עליהם. מה? דיינו אומרת הגמרא בשבח של האישה, שמצילות אותנו ממה? מן החטא, ומגדלות את בנינו לתורה. מה שלא יהיה תגיד על האישה שהיא לא טובה בשבילך, שהיא כן טובה, שני הדברים האלה יש בה, יש בה גם עוד הרבה דברים טובים. לפחות מצילה אותך מן החטא, מגדלת את בניך לתורה, בשביל זה לבד מספיק. אומרים המפרשים, אדם שלוקח אשת יפה תואר ומתחתן איתה, סופו להוליד ממנה מה? בן סורר ומורה. אז שימו לב, אשת יפה תואר, הבן הזה שיוולד, היא מגדלת אותו לתורה? אין, זה הילד הזה בן סורר ומורה. אז אצל אשת יפה תואר, אין לנו את דיינו שמגדלות את בנינו לתורה. מה כן יש אצל אשת יפה תואר? מה כן יש אצל אשת יפה תואר? שמצילה אותנו מן החטא. לא דיברה התורה, אלא כנגד יצר הרע, שמציל אותנו, שהאישה הזו יכולה להציל אותנו מן החטא. זאת אומרת, בכל אישה יש לך שתי דברים, גם מצילה אותנו מן החטא וגם מגדלת את בנינו לתורה. אצל אשת יפה תואר אין מגדלת את בנינו לתורה, רק מצילה אותנו מן החטא. לא דיברה התורה, אלא כנגד יצר הרע. לקחת אשת יפה תואר, סופך מה? סופך לסנוע אותה, וסופך להוליד ממנה מה? בן סורר ומורה. לקחתי אותה ביתר אמנם, אבל סופך להוליד ממנה בן סורר ומורה. סופך לסנוע אותה. מי אמר שסופו של האדם לסנוע אותה? יש הרבה שידוכים או זיווגים שאנשים מסתכלים על זה בעין שלהם, מה הקשר בין האיש לאישה, ואתה רואה שהם חיים באהבה ואחווה 120 שנה, ולאידך גיסא טוב ופרח, מצוין. אתה רואה שלפעמים מתגרשים. מי אמר שיש את יפה תואר סופו של האדם לסנוע אותה? אז תראו, אדם שעושה חופה, הוא צריך גם למלא את הכתובה, נכון? בואו נראה חתונה שעושה היום המסדר קידושין. מה הוא כותב במילוי של הכתובה? היום איזה יום? חמישי. מה התאריך היום? זין אלול. אז הוא כותב ככה, בחמישי בשבת, שבעה ימים לחודש אלול, שנת 5780, למניין שאנו מונים פה, ירושלים וכו'. חודש אלול, אתה כותב את המילה חודש. אדם שכותב היום גט לאשתו, איך כותבים בגט? בחמישי בשבת, שבעה ימים לירח אלול. לא כתוב לחודש אלול, לירח אלול. אז שימו לב, בכתובה איך אתה כותב? חודש. בגט איך אתה כותב? ירח. למה? למה בכתובה אתה כותב חודש ובגט אתה כותב ירח? בא בית שמואל באבן עזר והוא כותב ככה, אתה יודע למה בקידושין יש לשון של חודש ובגירושין יש לשון של ירח? כי זה בעצם הלשון של הפסוק. יש פסוק בפרשת וזאת הברכה, שם כתוב, וממגד גרש ירחים. גרש, מה זה גרש? גירושין. אז בגירושין מה אתה כותב? ירחים. לעומת זה, אצל חופה, בחופה, אתה כותב לשון של חודש. למה? איך כתוב בפסוק? כי ייקח איש אישה חדשה. מה זה חדשה? לשון של חודש. אז בגט אתה כותב שבעה ימים לירח אלול. בכתובה מה אתה כותב? שבעה ימים לחודש אלול. למה? זה הולך לפי הפסוק שלו, וזה הולך לפי הפסוק שלו. שימו לב, איך כתוב אצל אשת יפה תואר? וגילחה את ראשה, ועשתה את ציפורניה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה כמה זמן? ירח ימים. למה לא כתוב חודש ימים? למה לא כתוב ירח ימים? למה לא כתוב חודש ימים? מכאן שסופך לגרש אותה. מי אמר שסופו לגרש אותה? כי ירח זה לשון של מה? ירח זה לשון של גט. סופך שאתה עתיד לסנוע אותה. וסופך שאתה עתיד להוליד ממנה גם כן מה? עתיד להוליד ממנה בן סורר ומורה. אבל באמת אנחנו צריכים להבין. וראית בשביה אשת יפה תואר. למה לא כתוב אישה יפה תואר? או למה לא כתוב וראית בשביה יפה תואר? מה זה אשת יפה תואר? אז אמנם הגמרא במסכת סנהדרין דף כף א', הגמרא כותבת מה זה אשת יפה תואר? באה ללמד אותנו שאפילו אם הגויה הזו מה היא? נשואה, מותר לך לקחת אותה. לכן כתוב וראית בשביה אשת יפה תואר, אפילו אם היא נשואה מותר לך להתחתן. אז למה לא כתוב וראית בשביה אישה יפה תואר? למה כתוב אשת יפה תואר? אז יש, הסבירו בצורה יפה.
כתוב ככה, תראו, יש כל מיני סוגים של עבירות שגם אם התורה לא הייתה אוסרת לעשות אותם, האדם מבחינת התובנה שלו, מבחינת המייסות של הדברים, האדם לא היה עושה אותם. תורה לא צריכה לכתוב לי כל דבר ודבר מה לעשות ומה לא לעשות. נכון שהתורה כתבה הכל, אבל יש דברים שמבחינה הגיונית, מבחינה שכלית, אדם לא עושה דברים כאלה. זה דברים שפלים, זה דברים בזויים, זה דברים שהאדם נורמטיבי לא חושב עליהם. בכל זאת אנחנו רואים שכל מיני אנשים מוצאים להם לעשות כל מיני סוגי עבירות שונות ומשונות. ולא תגיד אנשים פשוטים, אנשים מכובדים, אנשים בעלי תפקידים, איך הם יורדים לדיוטה כל כך תחתונה? אז הפירוש הוא פשוט. היצר הרע שלהם הוא גדול, היצר הרע שבא לפתות אותם לעשות העבירה, הוא עוטף להם את העבירה הזו במה? עוטף להם את זה בצלופנים יפים, עד שהבן אדם מרגיש שאם הוא יעשה את העבירה הזאת, הוא יהיה על גג העולם. ככה היצר הרע מדמיין לו. לכן אתה רואה אנשים, אפילו בעלי רמה, אנשים עם משרות גדולות, נכשלים לך בכל מיני דברים בזויים. למה? יצר הרע שלו גדול. הוא עוטף לו, הוא מגיש לו את זה בצלופן כל כך יפה, עד שהאדם רץ לעשות את העבירה. תראו, הגמרא במסכת שבת, דף עיני עמוד א', הגמרא כותבת, אדם ששחט בשבת, חייב. למה חייב? אומרת הגמרא מחלוקת. רב אמר, משום נטילת נשמה. שמואל אמר, משום מה? סליחה, רב אמר, משום צובע. שמואל אמר, משום נטילת נשמה. אומרת הגמרא, לפי רב, הוא חייב משום צובע ולא חייב משום נטילת נשמה? הרי סוף סוף אתה הורג פה את הפרה, אתה הורג פה עכשיו את התרנגול. אומרת הגמרא, לא, לפי רב, גם משום צובע וגם משום נטילת נשמה. איזה בעיה של צביעה יש? את מה אני צובע? אדם לוקח סכין שוחט את הפרה בשבת, איזה צביעה יש? הוא צובע את בית השחיטה של הפרה. ואז מה? כל אדם נוזל על הגוף שלה, מי שבא לקנות את הבשר, מה הוא רואה אותו? שהוא אדום, אז זה טרי. אם הבשר טרי, אז אנשים קונים את זה. בשר שהוא ישן, אנשים לא קונים. אז נוח לך בדם של השחיטה, שיורד על הבשר ועל בית השחיטה, כדי שזה ייראה אדום, ואז אתה יכול למכור את זה בתור בשר טרי. עד כאן דברי הגמרא. באים המפרשים והסבירו את זה בדרך רעיון. הם אומרים ככה. כתוב בגמרא בסוכה, דף נון בית עמוד א', לעתיד לבוא מביא הקדוש ברוך הוא את היצר הרע ושוחט אותו. בפני מי שוחט אותו הקדוש ברוך הוא? בפני הצדיקים ובפני הרשעים. הללו עומדים פה והללו עומדים פה. הצדיקים בוכים והרשעים בוכים. הצדיקים בוכים, למה הם בוכים? מה הם אומרים? איך הצלחנו לנצח מה? הר כזה גבוה. הרשעים עומדים ובוכים איך לא הצלחנו לנצח את היצר הרע שהוא בעצם כחוט השערה. הללו בוכים והללו בוכים. נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא מביא את היצר הרע ושוחט אותו? הרי הייעוד שלו בעולם הזה מה הוא? להחטיא את האנשים, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא אותו. למה הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא מביא את היצר הרע ושוחט אותו? שוחט משום מי חייב. הקדוש ברוך הוא שוחט את היצר הרע, אבל למה הוא חייב? הרי זה העבודה שלו. מה התשובה? רב אמר משום מה? משום צובע. מה זה משום צובע? הוא צובע לך את העבירה בכל כך מיני צבעים יפים, מגיע לו על זה שחיטה. נכון שהתפקיד שלו לפתות אותך, אבל הוא מפתר אותך יותר מדי. צובע את זה בכל מיני צבעים יפים. למה הקדוש ברוך הוא שוחט את היצר הרע? משום צובע. הוא מפתר אותך בכל כך מיני פיתויים, עד שהאדם הולך שבי אחריו. וראית בשביה אשת יפת תואר. מה זה אשת? אומר המדרש, יש בעל חי אחד שנקרא בשם אשת. הפנים שלו כמו מי נראים? כמו עכבר. ויש לו גם כנפיים. זה לא כדאי לדמיין את זה בלילה, למה צריכים לקום לסליחות גם למחרת, לא? הפרצוף שלו כמו עכבר ויש לו כנפיים. מה זה? ראיתם פעם דבר כזה? הפרצוף שלו כמו עכבר ויש לו כנפיים? זה עטלף. כן? כנראה היה חולה, עשו לו שינוי השם, מי אשת, החליפו אותו לעטלף. העטלף הזה לא יכול לעמוד על הרגליים, או לא עומד על הרגליים רוב הזמן. איך הוא עומד? תלוי. תמיד הוא הפוך. רגליים שלו למעלה, הראש שלו למטה. מתי תראה אותו? ביום אתה יכול לראות אותו? ביום אתה לא רואה אותו, רק בלילה. וכבר רמז על זה דוד המלך בתהילים,
נפל אשת, איך ההמשך? בעל הזו שמש. נפל, אתה רואה אותו נופל כל היום, מי? האשת הזו, זה העטלף. בעל הזו שמש, הוא לא יכול לראות את השמש, הזמן שלו שהוא עף זה רק בלילה, זה לא ביום. אומרים המפרשים, וראית בשביה אשת יפת תואר. מה זה אשת יפת תואר? אתה הולך למלחמה עכשיו, פתאום רואה אותך, אתה רואה איזה אישה, היא גויה בכלל, היא אויבת שלך, היא רוצה להרוג אותך. איך זה בחשקת בה ולקחת לך לאישה? איך זה שהצדיק הגמור הזה פתאום נותן עיניו באישה הזאת? וראית בשביה אשת. גם אם האישה הזו היא כמו האשת, עכבר עם כנפיים, הופך לך היצר הרע אותה למה? וראית בשביה אשת, מה כתוב אחרי זה? יפת תואר. את האשת הזו הוא הופך לך ליפת תואר. מיד וחשקת בה ולקחת לך לאישה, ועבלת את תוך ביתך, גילחה את ראשה ועשתה את ציפורניה, והסירה את סמלת שביה מעליה וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. אומר הרמב"ן, לא דיברה התורה אלא כנגד יצר הרע. אומרת התורה לאשת יפת תואר, תגדלי את הציפורניים שלך. למה? מי מגדל את הציפורניים? אדם שלא עלינו אביו או אמו נפטרו, או יושב שבעה על אחד משבעה קרוביו, הוא צריך לגדל ציפורניים במשך 30 יום. הבאת אותה לבית, חשבתי, לא דיברה התורה אלא כנגד יצר הרע, תעצור, תזכור את יום המיטה. אתה מסתכל על הציפורניים שלה ואתה רואה שהיא מתנבלת, תזכור את יום המיטה. אחרי 30 יום תעשה הערכת מצב. אם לקחת אותה אחרי 30 יום, באה התורה וכותבת, והייתה לך לאישה. אומר הכלי יקר, מה זה והייתה לך לאישה? קח אותה, היא מתאימה לך. עשינו לך כל מיני סימנים, עשינו לך תמרורים. לא הבנת את המסר, קח אותה, היא מתאימה לך, והייתה לך לאישה. תדע שאתה גם כמוה. אבל והיה אם לא חפצת בה, אין והיה אלא איזה לשון? שמחה. אם הבנת את המסר, אתה יכול להיות שמח. ניצלת ממה? ניצלת מבן סורר ומורה. אין והיה אלא לשון שמחה. מיד, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה. לקחת אשת יפת תואר, אמנם לקחת אותה ביתר, אבל סופך שאתה עתיד לשנוא אותה, וסופך גם כן שמה? שעתיד לצאת ממנה בן סורר ומורה. מה זה בן סורר ומורה? איננו שומע בקולנו. זולל וסובה. האוכל שהיה אוכל הבן סורר ומורה הזה כמה? כל יום היה אוכל תרתימר בשר. מה שותה? שותה חצי לוג יין. אמרה התורה, תהרוג אותו. למה להרוג אותו? שיהיה לו לבריאות. הוא יכול לאכול כל יום שרבול של שווארמה ולשתות איזה גלון של יין? שיהיה בריא. יכול? על חשבון הקופה? אבא שלו משלם לו, תודה רבה, שיוכל. למה אתה הורג אותו? למה אתה מסתכל בצלחת שלו? בן סורר ומורה, דיברה התורה על שם מה? על שם סופו. היום אבא שלך משלם לך, היום יש לך מה לאכול. מחר מה יהיה? ימות האבא, אבל ישיר ירושה. ייגמר בסוף הכסף של הירושה. ייגמר בסוף הכסף של הירושה. עומד בפרשת דרכים, מה עושה? ומלסתם את הבריות. אמרה התורה, בן סורר ומורה, ימות זכאי ואל ימות מה? ימות זכאי ואל ימות חיה. כי יהיה לאיש בן סורר ומורה. איננו שומע בקולנו, זולל וסובה. האמת, אנחנו צריכים להבין. באים ההורים שלו לזקנים, מה הם אומרים להם? בננו זה איננו שומע בקולנו, זולל וסובה. אתה קורא לבן סורר ומורה הזה בשם בן סורר ומורה, למה? כי הוא לא שומע בכל ההורים שלו. לא זה הבעיה שלו. אני חושב בן סורר ומורה, השם שלו איך היה צריך להיות? בן זולל וסובה. הבעיה שלו זה לא השמיעה. הבעיה שלו מה היא? האכילה. למה התורה מתייחסת לבעיית השמיעה שלו ולא מתייחסת לבעיית האכילה שלו? אתה קורא לו בן סורר ומורה בגלל שהוא לא שומע בכל ההורים שלו ובכל המורים שלו. תסתכל על הבעיה עצמה, זולל וסובה, אוכל כל יום תרתימר בשר, שותה חצי לוג יין, זה הבעיה שלו. למה אתה מתייחס לבעיית השמיעה ולא מתייחס לבעיית מה? ולא מתייחס לבעיית האכילה שלו? תקרא לו בן זולל וסובה. אומרים בעלי המוסר, פה טמון יסוד גדול. כל זמן שאדם מקושר להוריו, כל זמן שאדם מקושר לרבותיו, גם אם הוא סטה מהדרך, גם אם הוא ירד מהפסים, אבל יש לו את הפחד של ההורים שלו, יש לו את הפחד של המורים שלו, סופו של דבר מה?
הוא יחזור לתלם. למה? תמיד הוא רואה לנגד עיניו את ההורים, את המורים. אדם שכבר שם פס על ההורים שלו, איננו שומע בקולנו. אדם ששם פס על המורים שלו, אין לו יראת השם עליו בכלל, לא מפחד מאף אחד, פרק מעליו עול אורה ועול מלכות שמיים. אדם כזה יש לו בעיה. הוא זולל וסובה, את הזולל וסובה אפשר לתקן, אבל איננו שומע בקולנו, הוא כבר לא מכיר את הסביבה שלו, הוא לא מכיר את ההורים שלו. כשאתה לא מכיר את הסביבה, אתה לא מכיר את ההורים, זה בעצם הבעיה הכי גדולה שיש. מספרים, היה יהודי אחד, המקצוע שלו היה קברן, זה היה המקצוע שלו. הוא גר בעיירה, כמה יש בעיירה? 100 משפחות, לא כל יום מת מישהו. פעם בחודש, עד שמת איזה אחד, הוא לא היה שמח, אבל זה היה פרנסה שלו. טוב, מה יכול לעשות? והיה הולך לבתים של החולים שם, יושב, קורא איתם תהילים, מתפלל איתם. והנה, מזכורת עוד פחות או יותר הספיקה לו. כשהבנות שלו גדלו, ריבונו של עולם, אני צריך לחתן אותם. כסף מאיפה אני אביא? להתפלל הוא יכל רק על דבר אחד. למה? חוץ מלקבור מתים הוא לא ידע שום דבר. אז מה יגיד ריבונו של עולם, שיהיה לי עבודה בשפע? מה יגיד? בא לאשתו, תשמעי, אנחנו צריכים לחתן את הבנות, מה נעשה? אומרת לו אשתו, אני אמרתי לך לפני 20 שנה תלמד מקצוע, אתה חוץ מלקבור מתים לא יודע שום דבר. טוב, מה נעשה עכשיו? השם יעזור, תתפלל. זה ראה ככה, אמר אני חייב לחשוב איזה עצה לעשות, להביא איזה חבילה של כסף לחתן את הבנות שלי בכבוד. אז נזכר שבאחד העיירות הסמוכות הבן דוד שלו, שמו היה יוסף, הבן דוד שלו גר שם. זה בני דודים שאנחנו גדלנו ביחד, אנחנו אותו גיל, אנחנו חברים, אמנם לא ראיתי אותו כמה שנים, הוא היום עשיר מופלג. יש לי ולבן דוד הזה קרבת דם, קרבת דם, ויש קרבת דמים גם כן, בסדר, קרבת דם תביא קרבת דמים. אני אלך, יגיד לו, צריך לחתן את הבנות וכו' וכו'. זה נהנה, איך כתוב? זה אינו חסר, ייתן לי. לקח את העגלה, יצא לדרך. שבוע ימים רק נוסע לאותה עיירה של הבן דוד שלו. הגיע לשם, שואל, תגיד, איפה גר יוסף פלוני העשיר? לא מגלים לך. למה אתם לא מגלים? כל יום בא לפה מישהו, מחפש אותו. אומר, לא, אבל אני לא אדם רגיל. אני הבן דוד שלו. אומרים לו, העוברי אורח, אתה יודע כמה בני דודים יש לו? כל אחד בא, אומר, אני הבן דוד שלו, אני אח שלו, אני דוד שלו. עזוב, אתה מוצא כסף, לא? אבל לא, מי ביקש כסף? אני חבר שלו, אני בן דוד שלו, רוצה לפגוש אותו. הלך, בדק, בירר, בירר, עד שהגיע לארמון שלו. איזה וילה, איזה כניסה. בא להיכנס, עוצר אותו השומר. תגיד לי, מי אתה? אני בן דוד של יוסף. בן דוד, הזמנת אותו? אתה צריך להזמין תור, תשלח פקס. כשאתה שולח פקס זה הכי גרוע, לא? עד שעונים לך ועד ששומעים אותך. לא. מה שלא יהיה, ניסה בכל דרך כדי לפגוש אותו. קבעו לו זמן, עוד 10 ימים, בשעה 14:00, יבוא לפגוש את הבן דוד שלו. לא. היה סופר ספירת העומר, היום יום אחד, 2 ימים, עד שיגיע ליום העשירי. הגיע היום העשירי, הוא מתלבש במיטב המחלצות, הולך לכיוון הווילה של הבן דוד שלו לפגוש אותו, הוא יודע עכשיו הגורל שלו תלוי בזה. והנה הוא נכנס, יש דלת, אחרי זה יש טרקלין, עוד דלת, עוד טרקלין, עד שהגיע לחדר המפואר של הבן דוד, דלת עץ מגולפת גדולה, צריך להקיש על זה. מסתכל הבן דוד שלו, היה לו מסך ליד הכיסא שלו, מסתכל במסך, רואה לו פחות ולא יותר, מי הגיע? הבן דוד שלו. בטח רוצה כסף, לא? שמה הוא בא? מה הוא נזכר בי עכשיו? לא לפתוח, לא, אני לא יכול. למה? הוא יודע שקבעו לנו פגישה. מה עושים עכשיו? זה בא לו רעיון במוחו, שנייה אחת. קם הוא לדלת. תמיד הוא היה יושב, לוחץ על הכפתור, פותח את הדלת ונכנס. והיה נכנס האדם. פה הוא קם בעצמו. הלך, במקום לפתוח את הדלת לרווחה, קמה פותח אותה. פותח אותה 2 סנטימטר ככה. כן, מה רצית? אומר לו, שלום יוסף, מה נשמע? כן, מי אתה? מה זה מי אני? אני יצחק, הבן דוד שלך. יצחק הבן דוד שלי, אני אין לי בן דוד בשם יצחק. נו, פתח את הדלת רגע. הוא פותח לו עוד 1 סנטימטר.
נו, אתה לא מזהה אותי, מה, כל כך השתניתי, לא ראית אותי שנתיים? אני לא מכיר אותך, תגיד לי מי אתה. נו, מה מי אני? אתה עושה את עצמך, לא מכיר? נו, אני יצחק. איזה יצחק? אני מכיר הרבה יצחק, אותך אני לא מכיר. נו, מה, אני הבן דוד שלך, מה, כל כך הרבה השתניתי? נו, איך אתה בן דוד שלי? אמא שלך רחל, נכון? כן. אבא שלי אברהם, אחים, לא? מה, אני מחדש לך דבר כזה פשוט? אמא שלי אין לה אח בשם אברהם. נו, אז עכשיו מה יעשה עכשיו? הוא מנסה להיכנס עכשיו, זה לא נותן לו להיכנס, הוא לא מכיר אותו בכלל. אומר לו, נו, אתה שוכח שאצל סבא יוסף היינו משחקים? אין לי סבא יוסף. היינו מחביאים את האפיקומן ביחד. אדוני, מה רצית? כמה שהוא מנסה לבוא מפה, מהדוד הזה, איך כתוב? או דודו או בן דודו יגלנו. נשאר עם הרשת פנים קפואה, לא מכיר אותו. טוב? אומר לו, תשמע, אני לא רוצה לבזבז את הזמן שלך. זה שאנחנו בני דודים, זה אין ספק. אין חולק על זה שאנחנו בני דודים. אני רק בתור בן דוד שאני אוהב אותך. באתי כל הדרך הזו, דרך כל כך רחוקה, באתי להגיד לך דבר אחד, מה? תוך 48 שעות אתה כבר לא תהיה איתנו פה בעולם הזה. לכן, תנצל את היומיים האלה, תכין צוואה, תהיה בריא, שלום, זהו, אני הולך. הוא שמע ככה, טוב, תודה רבה לך, סגר לו את הדלת. יושב על הכוסה שלו בחזרה, אומר, תראה, זה הבן דוד בא כל הדרך הזאת, באמת הוא בן דוד שלי, אני יודע שהוא בן דוד שלי. בא כל הדרך הזאת, בשביל מה? להגיד לי שנשאר לי 48 שעות? מאיפה הוא יודע? בטח הסבא יוסף בא אליו בחלום באמת, לא? מאיפה הוא יודע דבר כזה? שלח את השמה שלו, לך תקרא לו מהר. לא. הוא הולך קורא לו, אומר לו, תגיד לי, מאיפה אתה יודע שנשאר לי 48? אומר לו, תשמע, זה כבר לא 48, זה 47 ו-50 דקות, חבל על הזמן שלך, צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. מי אמר לך? אומר, אני יודע, אני העבודה שלי קברן, אני יודע דברים כאלה, מה אתה רוצה? אומר לו, טוב, תגיד לי מאיפה אתה יודע? לא תשמע, לפני שאני אגיד לך, אני דרך אגב צריך לחתן שתי בנות. תן לי איזה תמיכה. זה מסכן, מרגיש שנשאר לו עוד 47 שעות לחיות, הוציא את הפיקס שקים, אומר לו, בוא, 50,000 לירות טוב? מצוין, תן גם לשנייה, 50. התווכח איתו, טוב, יאללה, קח את הצ'קים, שלום על ישראל. מאיפה אתה יודע? לא תשמע, אני המקצוע שלי קברן, אתה יודע? אומר לו, כן. אני לא כל היום הולך קובר אנשים, עד שהם מתים לוקח זמן. אבל אני הולך לבתים של החולים, מסתובב, קורא איתם תהילים, עושה איתם וידוי. איך שאני בא לבית של החולים, יודעים, הנה הרב הגיע. אני גם חצי רב, קברן וחצי רב. בסדר. מגיע לבית של החולים, עומד עם הנפטר, עם הגוסס, עושה איתו וידוי. והם שואלים אותי, תגיד לי כבוד הרב, יש סיכוי שאבא יחזור אלינו? או זה השעות האחרונות? אני אומר להם, תלוי. אני, המקצוע שלי כבר כמעט 30 שנה קברן, אני יודע. איך אני יודע אם הוידוי הזה זה וידוי אחרון, או יש לו עוד זמן לעשות עוד כמה וידויים? איך אני יודע? פשוט מאוד. אני עומד לידו, אני שואל אותו, תגיד לי, מי זה? מי זאת? הוא אומר, זה אשתי, זה אבא שלי, זה אמא שלי, זה אח שלי. אם הוא מכיר את הסביבה שלו, סימן שעדיין המצב שלו לא אנוש כל כך. יכול להיות שהוא עושה וידוי עכשיו, אבל עוד כמה ימים הוא יעשה עוד וידוי. יחיה עוד קצת. אבל תדע לך, ברגע שהוא לא מזהה את הסביבה, לא מזהה את ההורים, לא מזהה את האחים, לא מזהה את הדודים, זה הוידוי האחרון שלו. תדע לך, זה הוידוי האחרון שלו, מפה רק לאלונקה, אין לו איפה ללכת. אבל מה זה קשור אליי? מה זה קשור אליי? אומר לו, אתה פתחת לי את הדלת, אני אומר לך, אני הבן דוד שלך, לא זיהית. אמרתי לך, אני הבן של אברהם, לא זיהית. אני הנכד של סבא יוסף, לא זיהית. אם אתה לא מכיר את הסביבה שלך, סימן שמה? סימן שנשאר לך 48 שעות, מה אתה רוצה? זה המקצוע שלי, באתי, דיברתי איתך בשפה שלי. איננו שומע בקולנו הבעיה של בן סורר ומורה, מה? שהוא לא מכיר את הסביבה שלו, הוא לא מכיר את ההורים שלו, הוא לא מכיר את המשפחה שלו, הוא לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. איננו שומע בקולנו זולל וסובה, הורגמו כל אנשי עירו באבנים ומה. אפילו שהגמרא במסרת סנהדרין דף כ"א כותבת שבן סורר ומורה לא היה ולא נברא, ולמה נכתב? דרוש וקבל שכר. ומי אמר שלא היה ולא נברא? הרי כתוב, איננו שומע בקולנו. מה זה איננו? היה צריך לכתוב, מה זה בקולנו? איננו שומע בקולותינו. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, צריך שהקול של האיש והקול של האישה, מה יהיה? יהיה שווה. וזה במציאות אי אפשר. למה? אם האישה יש לה קול של גבר, אז היא האילונית. היא לא יכולה להוליד. אם האיש יש לו קול של אישה, אז מה הוא?
סריס. אז אין מציאות שיהיה בן סורר ומורה. למה? הקול של האיש והקול של האישה לא יכול להיות שווה. למה נכתב? דרוש וקבל שכר. מה דרוש? תדע לך, האהבה שלך לבן והאהבה שלך לבורא מתנגשים ביחד. וגמו כל אנשי עירו באבנים ומת. דרוש וקבל שכר, האהבה של הקדוש ברוך הוא היא האהבה שגוברת. איך אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, ועלהו שם לעולה. אחרי 100 שנה נולד לי הילד הזה, תשאיר לי אותו בחיים. וישכם אברהם בבוקר. יש פה שתי התנגשויות. יש את האהבה שלי לבן ואת האהבה שלי לבורא. האהבה שלי לבורא היא מנצחת. דרוש וקבל שכר. זה מה שאנחנו לומדים בעצם מבן סורר ומורה. וזה הימים האלה שאנחנו נמצאים, ימים של חודש אלול, ימים שאדם מתעלה בהם, אני לדודי ודודי לי, נזכה בעזרת השם לעלות ולהתעלות בימים האלה, נבוא בעזרת השם מוכנים ליום הדין, נזכה כתיבה טובה, חתימה טובה, אנחנו וכל ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן.